כל אחד מאיתנו צריך להבין, תורה זה נטו חיים. תורה זה לא ניתנה לאנשים שחורים ומסכנים, צריך לדאוג להם. תראי איזה ילדים חמודים של דתיים, תראי איזה יפה בלונדינים, עיניים כחולות, לא חבל עליו. תראי איזה ילד יפה, הוא יכול להיות חתיך בחוץ. בטיח הוא יהיה, מה יהיה בחוץ? וואלה, אתה שם לו חולצה של נייק, קצת שיער ארוך, איזה עגיל באות, תראה איזה חמוד הוא נהיה. יש יותר יפה מילד של בן תורה? יש יותר קדוש ממנו, יש מוח טהור יותר משלו? יש אחד שיכול להבין? רבותיי, ילדים בבתי ספר חרדים, בגיל 4 כבר יודעים לקרוא. 4, 5, שתים. ילדים בגיל 6-7 מסבירים לך את הפרשה, הוא קורא, הוא מסביר לך את הפרשה עם רשי. הבן שלי בא אל הילד בן 9, אומר לי, בספר בראשית, פרק זה, פסוק זה וזה, כתוב כך וכך, וכך רשי אומר. ילד בן 8, ילד בן 8. בגיל 6 הוא עשה את זה, בן 8. רבותיי, בחינוך הממלכתי יש סקרים שאומרים ילדים בגיל 14 לא יודעים לקרוא. אין להם שום מושג, למה שהוא ידע לקרוא? כל היום הוא זה ככה. מה זה מעניין אותו, תגיד לי? מה מעניין אותו עכשיו האותיות האלה? מעניין את הסבתא שלי. מעניין את הסבתא שלי. מה אני צריך לדעת חשבון? שאל אותי רגע, אחת ועוד אחת, שנייה. שתיים. יש מחשב, מה אני צריך אותך? מה צריך, תגיד לי? משהו שאני לא יודע, הרב גוגל. הנה התשובה, הרב גוגל, שליטה, השתבח. העולם שלנו נדפק, תדעו לכם, נדפק. אנשים, פה אין כלום. בגלל שנשאר כבר פה משהו, הם לוקחים סמים שגם זה יימחק. לא נשאר כלום, אתה רואה, אנשים שרוטים הולכים לך על האדמה, שרוטים!